טוב, עכשיו אנחנו בנסיעה לשם. הגיעו כל הניצבים, הרבה ניצבים, וגם עוד מעט נלך להלבשה, ואני אחזור אליכם. תרגישו אותי. זה סרט של שנות ה-90 כזה, אני התלבשתי כזה ככה. אז עוד מעט מצלמים. חברים בעצם אמרו לנו שאי אפשר שמה כאילו טלפונים לצלם, אבל אני אצלם לכם עוד כמה דברים. אז פה צילמנו את זה, כאילו פה צילמנו רק את הסצנה הראשונה של הסרט. וזהו, אסור לי להראות יותר מדי. ועכשיו אנחנו יושבים לאכול והולכים. וגם היו שם שפים שהכינו מלא אוכל ואכלנו קוסקוס ועוף וגם הביאו לנו ברד. עכשיו אנחנו הולכים הביתה. גם בנוסף הביאו לי את הבובה הזאת. ואם אתם טועים לעצמכם למה הביאו לי משם את הבובה הזאת, אז זה באיזושהי סצנה אחת. ואני לא אפרט לכם איזה יותר מדי. אם אתם רוצים פשוט לכו לצפות בסרט, אבל הוא לא יוצא עכשיו, הוא יוצא עוד איזה חודש, חודשיים. אז פשוט כאילו מתי שהוא יצא, תצפו בו, ואז תגלו כאילו גם למה, איך כאילו קיבלתי את זה.